שלום לכם חברים, ואנחנו בסרטון חדש שלנו חברים. אנחנו עומדים לפתוח את המארז של סופרגול. אם אתם רוצים עוד סרטוני סופרגול, בואו נגיע ל-15 לייקים ואז נמשיך עם הסופרגול ליגת הבורסה לניירות ערך. יש פה המארז הכולל אוגדן איסוף, לוח משחק, 30 קלפים והמדריך הרשמי של המשחק ועוד 5 אסים שיש פה. אז יאללה, בואו נפתח את המארז שלנו. יאללה, בואו נפתח אותו, נראה מה יש בתוך המארז ובואו נראה מה זה פה. זה נראה לי, מה זה? זה מדריך המשחק. תסתכלו, יש פה את הקבוצות, מתחילים, אסים, הפועל תל אביב, הפועל באר שבע, מכבי חיפה, מכבי תל אביב. בקיצר זה מדריך, אוקיי. מדריך דווקא יפה. בואו נראה מה יש לנו פה עוד. ויש לנו פה חבילות. יש לנו פה חבילות של הליגה, והנה יש גם אסים. בואו נראה מה יצא לנו. יצא לנו את זוסואה, יצא לנו את דור מלולו, יצא לנו פה את איסמאעילי סורו, בערך משהו כזה, מתיה ליוץ', אנץ' פרדי פלומה, ויש לנו פה עוד את החפיסות. אז בואו נפתח את החפיסות האלה. רגע, יש פה עוד חפיסות בפנים? לא, אין פה נראה לי עוד חפיסות, אז יאללה, בואו נפתח את החפיסות האלה. יאללה, חפיסה ראשונה שלנו. בואו נראה איזה קלפים יצא לנו. יצא לנו חביב אוהדים, דן אנרדיוב דור, ויצא לנו פה קלף יהלום, מוחמד אבו פני. בואו נראה את הקלפים הרגילים. עכשיו הנה הקלפים הרגילים שלנו. בואו נראה גל אורל, ירדן שואה, דודו דור אלו, וצוות לעניין קניוק וזמיר. זו החפיסה הראשונה. יאללה, בואו נפתח את החפיסה השנייה שלנו. בואו נראה מה יצא לנו פה, ופתחנו אותה. בואו נראה מה יצא לנו פה, ויש לנו חביב אוהדים. בואו נראה מי זה החביב אוהדים. החביב אוהדים גידי קניק, ויצא לנו פה שחקן כוכב אלירן אתר. ובואו נראה את השחקנים הרגילים. ג'יימי מורין, וייסמן רבח, אליעד שחף ואיסמאעיל סורו. יאללה, בואו נפתח את החפיסה הבאה שלנו. יאללה, בואו נפתח. בואו נראה מה יצא לנו פה. ופה מה זה? יש פה, פה דווקא יצא דף, לא יודע מה זה. טוב, עכשיו בואו נפתח את הקלפים. יצא לנו פה חביב אוהדים דן גלזר. בואו נראה הנבחרת הלאומית, נבחרת ישראל די סבא. ובואו נראה את הקלפים הרגילים. יצא לנו פה את יאב אפרית, לואי טאט, אמורי אלטמן, מוחמד גליד, עומר דמרי. אוקיי, הקלפים שלנו, בואו נשים אותם ככה בערימה, נסדר אותם. נסדר את הקלפים שהם יעמדו בשורה. טוב, אז יאללה,
בואו נראה מה יצא לנו עוד מהשקית. הנה כל הקלפים. פה כל הקלפים שפתחנו עכשיו פה. נשים את כל הלחלופים פה בצד. יאללה, בואו נראה מה יצא לנו פה. ויצא לנו פה, מה זה יצא לנו? אנחנו פותחים. ויצא לנו פה, מה יצא לנו? נראה לי שזה האוגדן. אוגדן האיסוף. כן, זה אוגדן. הנה כל הקלפים. כאילו, אתה צריך לאסוף לפי המספרים. ולעשות וי. יפה זה. אוגדן יפה. של ליגת הבורסה. הנה כתוב פה מה שייך למי. הנה חביבי אוהדים, הכל. יפה כזה. בקיצר, אוגדן ממש יפה. בואו נשים את זה פה. ובואו נשים פה עוד. ויש לנו פה את לוח המשחק. והנה, זה צורת את הקבוצה שלך. בחר 11 שחקנים בהרכב ועוד 3 מחליפים. בחר מערך המועדף עליך, תתחיל לשחק על פי החוקים. הנה, בואו נראה, מגרש הכדורגל, שם הקבוצה, המאמן, השחקן המצטיין, כמות ניצחונות, כמות הפסדים. פה זה חלוצים, כל זה. טוב, בואו נראה אם יש פה עוד משהו. לא, אין פה עוד משהו. טוב, זה הכל לסרטון להיום. אם נהנתם תפרגנו בלייק, תירשמו לערוץ ותפעילו את כפתור הפעמון בשביל לקבל את שאני מלא סרטון כזה או אחר, ועד אז נתראה ויאללה, ביי!